אני אומר לכם, עיניי ראו ולא זר. ילדות, בחורות שהלכו עם גברים נשואים, הן לא מוצאות את המזל שלהם בחיים. אני לפעמים עומד עם נשים רווקות, בנות 37, 38. תגידי לי, צדיקה, יש לי שלוש שאלות, תעני לי עליהן. עשית הפעלה? שאלה שנייה, הייתי עם גבר נשוי? איך שהיא אומרת, כן, אני יודע, זו הסיבה יותר מהפעלה. הייתי עם גבר נשוי. בזמן שאשתו מחכה לו בבית, את לקחת לו את הבעל, לקחת לו את הבעל. היום גברים מפרקים את הבית בשביל איזה בחורה. אם בחורה פירקה לך את הבית וצעירה ילדים, צעירה את אשתך, תדע לך, היא תפרק לך גם את הבית שלך איתך.